אורות. התשובה ד' ו'. ראש הפסגה של נשמת האומה היא המגמה הכללית שהאומה שואפת אליה בעצם הווייתה. וזה כבר יוצא על כללות ההוויה. רעיון התשובה העליון נעוץ במרום חוויון זה. כן, הוא מקשר פה בין שני דברים, בין האומה הישראלית והצלת כל המין האנושי. ספר הכוזר הוא מסביר שבהתחלה נברא כל המין האנושי והיו המון כשלים, אז נבראה האומה הישראלית שהיא המשך הסגולה מאדם הראשון והיא תציל כל העולם. השאלה היא איך האומה הישראלית תציל כל העולם. איך? כידוע העולם הוא במצב קשה. איך אתה רוצה לשנות אותו? שהוא מלא כסל ותוהו והבל ורשע. תשובה, המושג שמחבר בין האומה לעולם זה נשמת האומה בתשובה. ראש הפסגה של נשמת האומה. כמו של אדם פרטי יש נשמה, גם לאומה יש נשמה. הנשמה של כל פרט היא ניצוץ של נשמת האומה. כמו שכל להבה היא פירור מן האש הגדולה. יש נשמת הפרט, יש נשמת האומה, יש נשמת המין האנושי, יש נשמת כל חי, יש נשמת כל ההוויה, נשמת כל העולמי וכל עולמי עולמי. הנשמה זה האור האלוקי הפנימי שזורח. נשמת האומה. אבל בנשמה הזאת, כמו בכל דבר בעולם, יש מדרגות. ראש הפסגה, השיא של נשמת האומה, היא המגמה הכללית שהאומה שואפת אליה בעצם היוויתה. יש הרבה מגמות לאומה. צריך כלכלה, ודאי. צריך ביטחון, ודאי. צריך חברה וארגון, המון המון מגמות, כדי שהאומה תוכל לחיות. כמו שאדם פרטי צריך לאכול ולשתוב, צריך ידיים בריאות, רגליים, עיניים, אוזניים, מלא מלא דברים. אבל יש ראש הפסגה של נשמת האומה. היא מגמה כללית. למה באופן כללי השם ברא את עם ישראל? מה המטרה של עם ישראל? ומתוך כך גם מה המטרה שלי? בשביל מה אני חי? בסדר, מותר לי לעשות כל מיני דברים, אבל בשביל מה אני חי? כמו שאתם שרים, מה מטרתו של האדם בעולמו?
מה המגמה הכללית? שזה ראש הפסגה של נשמת האומה. שהאומה שואפת אליה בעצם הווייתה. זה מעבר לבחירה החופשית. כמו שזה מעבר לבחירה החופשית אם אדם רעב או לא. כמובן הוא יכול להיות חולה ואז הוא לא רעב. זה מעבר לבחירה החופשית שצריך לנשום. אבל כמובן הוא יכול להתאפק בכוח ולא לנשום. כמו שעושים ילדים קטנים קטנים שכועסים, שנותנים להם מה שהם רוצים, מפסיקים לנשום, נעשים, יורא, כזה סגולים וההורים נבלים, נותנים להם מה שהם רוצים. אבל באופן טבעי אדם הוא נושם. גם באופן טבעי הלב דופק. אי אפשר לעצור את זה בשום פנים ואופן. זה בכוונה. כי אם אדם יכול לעצור את הלב, כל אדם שהוא במשבר, נמאס לי מהחיים, מפסיק את הלב, מת. והקדוש ברוך הוא לא סומך עלינו. ולכן אין הפעלה רצונית של המוח על הלב. נשימה אפשר לעצור. הנה אני מפסיק לנשום. אבל אני לא יכול להפסיק את הלב. לא זוכר איפה זה כתוב. שזה בגלל שאדם כל משבר קשה יפסיק לנשום. אז היא שואפת אליה בעצם הווייתה. אל מה? אל המגמה הכללית, שהיא ראש פסגת נשמת האומה. וזה כבר יוצא לכללות ההוויה. המגמה הכללית של האומה והמגמה הכללית של ההוויה הן נפגשות. מה המגמה הכללית של ההוויה? ראינו. מסילת ישרים, דבקות בשם, התענגות בשם. לא עולם מפקר שעושה כל מה שרוצה, כל שחיתות וכל פשע. ואפילו לא עולם שמתנהג כמו שצריך, אבל בכפייה. אנחנו לא נגד כפייה. תסגור את המשטרה, בתי משפט ובתי סוהר, תראה איזה הפקרות יהיה לך. יש גם כפייה חברתית, לחץ חברתי. נכון. לולא הלחץ החברתי, הטוב, איזה הפקרות. יש גם אדם, הוא ממושמע, הוא ממושמע. זה כתוב בשולחן ערוך, אני עושה. אני שונא, אבל אני עושה. זה גם סוג של כפייה. יותר טוב מכלום, נכון? מי שלא רוצה כמצוות עשה, כופים אותו. מי שלא רוצה לגרש את אשתו, מקים אותו עד שייתן גט. אז הוא ייתן. כלומר, אנחנו לא נגד גם בתורה. מות יומת, מות יומת, מות יומת, מות יומת. אומר הרמב״ם במורה נבוכים, זו הרתעה. אדם שידע שמות יומת, יחשוב 100 פעמים אם לעשות, ולקח את הסיכון. יש גם מלכות. מלכות, מאות. הרמב״ם מסדר אותם לפי סוגים, וסוג אחד הוא אומר, 168 אותיות כסח. כסח בקוף. אבל אשכנזים אותו דבר, קוף וקף, כמו שכתוב לגבי שרה אמנו, בת קוף כבת קף. כן, הוכחה לאשכנזים. אם כן, אנחנו לא נגד כפייה. אם זה מועיל, כמובן בימינו אתה לא יכול לקחת מקל ולהכריח אנשים לשמור שבת. אבל מה שאפשר, חוקים במדינה, כל מיני חוקים, כפייה. אבל זו לא המגמה של העולמים. המגמה היא שאדם אוהב לעבוד את השם. מתענג על השם. דבק בשם. מתלהב על השם. כמובן גם זה אפשר להבין לא טוב.
כמו בדורנו. מצוות זה אם אני מתלהב. אם אני לא מתלהב, אני לא עושה. כי הרי אמרת שהמגמה זה להתלהב. ודאי זה המגמה. אבל המגמה הזאת היא בתוך המגמה מקיים מצוות. אדם מקיים מצוות כי הוא אוהב את השם, אדם מקיים מצוות מכל מיני חשבונות, אז זה גם מעבודת השם, אז זה יותר גבוה. 8 פרקים פרק ו' מדבר על זה. אם כן, זה מגמת כללות ההוויה. לעבוד את השם מתוך תענוג פנימי. וזה מצריך מהפכה פנימית של האדם. כמו נגיד, ספר חפץ חיים וספר שמועות הלשון. מי שלומד חפץ חיים, כידוע רבין הרב סיוד אמר ללמוד כל יום, כל יום חפץ חיים, מרבע לאחת עד אחת ורבע. מי שלומד ספר חפץ חיים, הוא יודע מה לשון הרע, מה לא לשון הרע. ומי שלומד שמירת הלשון, הוא לא מסוגל נפשית לדבר לשון הרע. זה מגעיל אותו. יש לו תשוקה פנימית ללשון אותו. כמובן צריך שני ספרים. אז יש לו התלהבות לא לדבר לשון הרע. אם כן, ראש פסגת נשמת האומה, שהיא המגמה הכללית שהאומה שואפת אליה בעצם הווייתה, וזה כבר יוצא על כללות ההוויה. כי זה דומה. זה כמובן לא זהה. יש שם ישראל, יש גויים. הם לא אותו דבר. המבדים בין קודש וחול בין הנורא חושב ישראל עמים. יכול להיות שהחול יתקדש. אבל הקודש יהיה יותר קדוש. בין ישראל עמים, העמים יתעלו. עם ישראל יותר. בני בכורי. אומר הצעיר לבכור, חכה חכה, אני גדל, אני אשיג אותך. אני אשיג אותו. ורעיון התשובה העליון, נעוץ ממרום חביון זה. כלומר, אנחנו הסברנו קודם, שהמגמה הכללית של האומה ושל העולם, זה מה שכתוב מצוות ישרים, כולם מכירים את הספר, להתענג על השם, לעבוד את השם מתוך שמחה והתלהבות ודביקות ורצון, שזאת השאיפה הכי פנימית של האדם. אבל הוא נותן הגדרה אחרת, או חלק אחרת מהגדרה, תשובה. תשובה העליון, רעיון התשובה העליון. כידוע הספר הזה, הוא מדבר על תשובה עליונה. תשובה תתאה, תשובה אילאה. תשובה מיראה, תשובה מאהבה. תשובה לא נשמע, תשובה נשמע. ספרים על תשובה תתאה, כל המדפים מלאים. גם אילאה, גם תתאה. ספר הזה, תשובה אילאה. ברעיון התשובה אילאה נעוץ במרום חביון זה. אפשר לקרוא לזה מרום חביון, אפשר לקרוא לזה ראש הפסגה, אפשר לקרוא לזה מגמה הכללית, אפשר לקרוא לזה השואפת בעצם הוויית. אז הרב קוק מגדיר אחרת. אחרת. הוא אומר רעיון נעוץ. כלומר, זה לא רק זה, אבל זה נעוץ שם. רעיון התשובה. כלומר, העולם נברא, בשביל מה? בשביל לעשות תשובה. אם העולם נברא בשביל לעשות תשובה, צריך לחטוא. אחרת לא יהיה לנו על מה לעשות תשובה. לא. הוא מדבר פה על התשובה העליונה. גם מי שלא חוטא צריך לעשות תשובה, כמבואר בפרק י' פסקה א'. כמו שיש תשובה מן הרע אל הטוב, יש תשובה מן הטוב אל טוב יותר טוב, יותר טוב, עד אין סוף, עד אין סוף, כי גבוה מעל גבוה שומר ותלמידי חכמים, אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל.
יש מדרגות אינסופיות של תשובה. מה זה תשובה? לשוב אל השם. מה זה לשוב אל השם? בהתחלה היה רק ריבונו של עולם. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. אז על מה הוא מלך? הוא מלך על אין סוף עולמות שיש בכוחו לברוא. ואחר כך הוא ברא את העולם. בריאת העולם. שאלות כאלה ששואלים. העולם הוא יותר מריבונו של עולם? חלילה. הוא שווה לריבונו של עולם? חלילה. זה השאלות האלה. האם האל יכול לברוא אל אחר? אם אתה אומר שכן, ואם אתה אומר שלא, קוראים לזה בעיית הנמנעות. האם האל יכול לברוא אבן שלא יכול להרים? אם אתה אומר שהוא לא יכול, ואם הוא יכול והוא לא יכול להרים, בסדר, בסדר, בסדר. בעיית הנמנעות, סליחה. שאלה רצינית. יש נוסח ילדותי, אבל זו שאלה אמיתית. על כל פנים, הקדוש ברוך הוא לא יברא אל אחר. ואם הקדוש ברוך הוא בורא עולם, שהוא כמו ריבונו של עולם, כולו אלוקי, אז בעצם הוא לא ברא כלום. הוא התפשט. אבל הוא לא צריך להתפשט. כי מלא כל הארץ כבודו. לכן הוא בורא עולם שהוא פחות ממנו. נו, בוודאי. שמנו לב שאנחנו פחות מריבונו של עולם. הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך בני תהום. איזה עולם. הרבה הרבה מיליוני מדרגות פחות. ואנחנו צריכים לחזור אל ריבונו של עולם. זה התשובה. תשובה, אומר בעל התניא, תשוב, תשוב אל השם. העולמות זה ירידה, ואדם צריך לטפס, לעלות בחזרה. אז מה הרווחנו? הפיל, עולים. לא. אנחנו עולים על ידי בחירה חופשית. קודם זה לא היה בחירה חופשית. קודם זה ככה הייתה הוויה. עכשיו לאדם יש בחירה חופשית. רוצה עושה טוב, רוצה עושה רע. זה חידוש. המלאכים הם דבקים בשם. דבקות נוראה. הוא מביא מסילת ישרים. כשהוא מדבר על יראה. הם כל כך דבקים שהם נשרפים. ומתים. חיים יום אחד. קדוש ברוך הוא מחליף. כל כך דבקים שנשרפים. אדם, הוא לא נשרף. יש לו בחירה חופשית להיות נשרף. אבל לא חייב, זה חידוש. זה חידוש שאין למלאכים. כך היה רצונו יתברך. למה? אנחנו לא יודעים למה. מה זה אנחנו לא יודעים? אנחנו לא יודעים מבחינתו. מבחינתנו ואנחנו יודעים. שיש לנו בחירה חופשית, וצריך להתרומם אל הדבקות האלוקית. שכמובן, דבקות אלוקית, יש בזה, כמו כל דבר, הרבה מדרגות. והרבה הגדרות. הרמב״ם אומר, מסילת ישרים אומר, הדרך אל הדבקות האלוקית זה לקיים מצוות וכו'. וכולם מכירים דברי חז"ל, וכי אפשר להתדבק בשכינה, אלא מידות טובות. מהו רחום? אבל אתה רחום, אז אתה דבק. זה הגדרה, דבק. יש גם הגדרה, דבק בתלמידי חכמים. נכון. אז יש דבקות במובן, מידות טובות, מצוות,
מצוות, קשר עם תלמידי חכמים, אנשי קודש. יש הגדרה שנייה, אומר הרמב״ם, בסוף הלכות תשובה, שאדם הוא מטורף על אהבת השם, הוא משוגע מאהבת השם. כמו אדם, אומר הרמב״ם, שאוהב את אשתו, חושב עליה כל היום וכל הלילה. הוא חולה, אומר הרמב״ם, הוא חולה. חולת אהבה אני, הוא חולה. מאהבת אשתו. עוד יותר, חולה מאהבת השם. זה מדרגה גבוהה מאוד. של דבקות אלוהית. שלא הרבה זוכים. עובדה הוא מדבר על זה, המסילת ישרים. בפרק על החסידות, לא בהתחלה. הרב קוק פעם אמר, אני לא יכול להתפלל מנחה. אם אני מתפלל מנחה, אני נשרף מאהבת השם. אז הוא הסתובב, היה ברחובות, אצל החקלאים היו, איך מגדלים את זה, מגדלים את זה, חשוב ארץ ישראל. אם הוא מתפלל מנחה, הוא נשרף. פיקוח נפש. אחר כך. יש קהילות אשכנזים שנהגו לא לומר בשבועות הקדמות מילים. אני חושב. כי פעם היה שליח ציבור. הוא אמר את זה בדבקות כל כך גדולה שהוא מת. פיקוח נפש. לא, לא, לא. אל תדאגו. אפשר לומר. פעם מישהו שאל אותי ברכת המזון, למה נהגו לחסות את הסכין? אמרנו, יש שני טעמים. כי האוכל מאריך חייו של אדם, והסכין מקצר. הברזל, אז מכסים. דבר שני שמובא בבית יוסף, חסיד אחד אמר, ובני ירושלים. אז הוא נזכר בירושלים, שקע בדמעות ובצער נורא, לקח את הסכין, תקע בלב ומת. אז מחסיד. אז הוא הראה לי שהסכין יש לו קצה עגול, ואי אפשר. אמרתי, אל תדאג, גם אם הקשה היה שפיץ, אני לא רואה שמישהו יהרוג את עצמו מגעגועים על ירושלים. מדרגות. אז יש דבקות בשם. עושה טובה לחבר. דובר אמת. כל המידות הטובות, דבקות בשם. יש דבקות בשם. שאדם הוא נשרף מאהבת השם. מדרגות. הנה מדרגה א', מגיעים למדרגה ב'. אי אפשר לדלג. ישירות ב'. ישירות ב' בלי א'. זה סתם שקר של חוויה. רעיון התשובה העליון, לחזור אל ריבונו שלו. תוך לקרוא לזה תשובה, לחזור אל ריבונו שלו. תוך לקרוא לזה דבקות בשם. אמר, הזכרנו כמה פעמים בהוצאה הצהובה. יש בסוף מאמר, אפשר לקרוא, זה לא קשה בכלל. התשובה לאור הסתכלותו של רבינו, מאת הרב שמעון שטרליץ, שני התלמיד מרכז הרב, אחד גאון וכו'. הוא נפטר צעיר, אז הוא כותב פרק א', תשובה מאהבה או תשובה מהירה, ב', אופן התגלות התשובה לפי השקפה המקובלת, ג', תשובת העולם לפי השקפת רבינו, ד' תשובת האדם לפי השקפת רבינו. כמובן, הרב קוק לא שולל את ההשקפה המקובלת, אלא הוא מביא לנו קומה נוספת. נשמתה של כנסת ישראל היא הצדק המוחלט.
צדק פה זה לא במובן של צדק חברתי, צדק סוציאלי. אבל גם זה חשוב מאוד. אבל יש גם צדק, צדק משפטי. הוא חייב לי כסף, כן? לא. צדק, צדק תרדוף, כן. ויש גם צדק. צדק הכוונה, תרונת הצדיק. אפשר לומר צדק, אפשר לומר צדקות. להתנהג על פי מה שאמיתי וצודק וישר וטוב ונאמן. זה נשמתה של כנסת ישראל. הצדק המוחלט שבהתגשמותו של האידאל העליון הזה, הוא כולל את כל הטוב המוסרי שבפועל. גם גויים יש להם מגמה של צדק. בכל העמים יש חוקים בימינו וגם בעבר. ויש ביטוח לאומי, באמריקה לא, יש קופת חולים, יש הרבה דברים. הרבה דברים טובים. אבל זה לא הצדק המוחלט. אלא למה עושים את זה? כי ככה הצביעו, כי אם יהיו הרבה עניים, אז הקפיטליסטים יפסידו. כמו שאמרו העובדות הסוציאליות בצדק, יש לנו מזכורת רעב. ותדעו לכם, אנחנו פותרים פותרות בעיות. בזכותנו יש פחות פשע, אז זה חוסר כסף למשטרה ולבתי משפט. צודק מאוד. כמובן, זה לא עזר. היה פה פעם רם, שאשתו הייתה עובדת סוציאלית בכירה. הוא אמר לי, היא מקבלת משכורת רעב. אמרתי, מה הבעיה? שתפנה לרווחה. הרווחה זה היא. אז יש גם צדק תועלתני. לא צדק לשם הצדק, אלא תועלתני. זו התיאוריה הפוליטית שקיימת בפועל בכל העמים. אוטיליטריזם באנגלית, utilitarism. יום, סמית, לוק, פילוסופים אנגלית. לא לעשות את הטוב כי הוא טוב, אלא כי הוא מועיל. צריך לסדר חוקים שיהיה הכי טוב, הכי נעים להכי הרבה אנשים. זה לא הצדק המוחלט. זה צדק, אבל לא מוחלט. או במקומות אחרים ברב קוק. ודאי העמים יש להם אידיאלים. אבל הם קטנים, הם לא תופסים מקום גדול בכל החשבון. איזה פינת האידיאל. אבל נשמתה של כנסת ישראל זה הצדק המוחלט. אז מה למעשה יוצא מזה? שבהתגשמותו הוא כולל את כל הטוב המוסרי שבפועל. כל הדברים המוסריים הטובים, מוסרי הכוונה בין אדם לחברו ובין אדם לשם. כל זה נקרא מוסרי. מוסר הכוונה להיות מוסרי, להיות טוב. טוב לשם, טוב לבריות, טוב. על כן, כל פגם מוסרי שהאיש היחידי מישראל עושה, מחליש הוא בזה קישורו עם נשמת האומה כולה. שוב זה הסברה, כמו שראינו פעם הקודמת, הסברה לאומית. גם פסקה, אתה אומר, אתה עושה עבירות, אתה מתרחק מן האומה, והוא אדם לאומי, מוסר את הנפש על כלל ישראל, בעלייה, בבניין הארץ, בצבא, במלחמה, במדינה. אבל אם אתה עושה עבירה, אתה מחליש את הקשר עם נשמת האומה כולה.
כל חטא של האדם הפרטי. והרי אתה רוצה להיות לאומי. אתה רוצה להיות ישראלי. בוודאי, בוודאי. אז זה חלק מהישראליות. זה החלק הכי עליון של הישראליות. זה לא החלק הכי גדול של האנגליות. יש אנגלי כזה, אנגלי כזה. או, זה לא יפה איך אתה מתנהג, אבל לא בגלל זה הוא פחות אנגלי. אנגלי גנב הוא לא פחות, אנגלי מאנגלי לא גנב. הוא פחות כלל אנושי, זה נכון. אבל הוא לא פחות אנגלי. יש אנגלים כאלה, יש אנגלים כאלה. והתשובה הראשונה היא יסודית. היא להתקשר עם נשמת האומה. להתקשר עם האומה ונשמתה. ואימה, הכרחו לתקן את הדרכים המעשים כולם, לפי אותו תוכן המהותי שבנשמת האומה. לכן התשובה הראשונה היסודית, זה להיות יהודי. זה להיות מקושר לאומה. זה ראשוני. יש יותר גבוה. מה יותר גבוה? אמר, דבקות אלוקית. בפסקה הקודמת הוא לא דיבר על הפרט. אבל הוא דיבר על האומה. ואמר, רעיון, האומה שואפת. למגמה כללית וכולו, ונעוץ רעיון התשובה בזה. כן, האומה היא תשובה. אז עכשיו פסקה זין. האומה היא תשובה. אז כדי להיות לאומי, אתה צריך לעשות תשובה. החילונים, הציונים, הם לאומיים. החרדים הלא ציונים, הם גם לאומיים, כי הם מחוברים לנשמת האומה. אז מה, מי צודק פה? שניהם לא צודקים, כמו שכתוב בספר אורות. מי שהוא באמת דתי, הוא לאומי. ומי שבאמת לאומי, הוא דתי. לכן רבינו הרב ציודה לא השתמש בביטוי דתי לאומי. כאילו זה שני דברים, אפשר להיות דתי בלי לאומי, לאומי בלי דתי, אבל לא דתי לאומי. לא. מי שדתי הוא לאומי. ואם הוא לא לאומי, הוא לא הבין מה זה דתי. ומי שלאומי הוא דתי. אבל עובדה שהוא לא דתי, הוא לא הבין מה זה לאומי. שלאומי. זה נשמת האומה. זה לא רק לגור פה, שזה טוב, נפלא, לשלם מיסים, נפלא, ללכת לצבא, נפלא, אבל זה גם נשמת האומה. אז זה הוא מדבר פה. הוא פונה פה אל אנשים לאומיים. הרבה, רוב עם ישראל בארץ הוא לאומי. אחרת היה נוסע לאמריקה. יש בימינו 700 אלף יורדים. יש לו עולים, 5 מיליון. יש גם יורדים. לפעמים מזדמן, דבר עם יורד. אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. נתסכל. קווה שיהיה נס. ויש אדם הוא פה, הוא לאומי. אבל אם אתה באמת לאומי, הרי אומה זה לא רק ארגון, זה לא רק כלכלה וביטחון, זה נשמה. היא התשובה הראשונה, יש יותר גבוה, להתקשר אל השם, נכון. עם האומה בנשמתה, ואימה הכרחו לתקן דרכים המעשיים. כלומר, מצוות. הדרכים והמעשים. בוודאי.
אחרת זה סתם התלהבות חווייתית. כולם לפי אותו התוכן המהותי שבנשמת האומה. להתנהג על פי נשמת האומה. אם כן, מתקשר עם האומה בנשמתה. הייתה פגישה של ראשי הישיבות וראשי הצבא. זה מובא בשיחות הרב ציודה כערך ארץ ישראל. בצד אחד ישבו הגנרלים, בצד שני ראשי הישיבות. אמרו הגנרלים, חייבים ללכת לצבא. זה קיום האומה תלוי בזה. זה פיקוח נפש. זה לא לוקסוס. זו חובת כל אזרח ללכת לצבא. דיברו. דיברו ראשי ישיבות. אמרו, התורה מגנה ומצלה. מגינה ומצילה. תלמידי ישיבה לא נוגעים ולא פוגעים. זה קיום האומה שלומדים תורה. קוראים לזה דו-שיח של חרשים אילמים. הגיע הזמן הרב ציודה לדבר. אמרנו, מצד אחד כל הגנרלים, מצד שני כל ראשי ישיבות, הוא ישב בצד של הגנרלים. אמר, אתם רואים, אנחנו באותו צד של השולחן. כולנו רוצים הצלחת מדינת ישראל. אבל בשביל זה צריך אנשי כלכלה, אנשי צבא. אבל לא פחות מזה צריך אנשי רוח ואנשי אמונה. שכולם יהיו אנשי כלכלה וצבא, זה לא בא בחשבון. שכולם יהיו אנשי רוח ואמונה, גם זה לא בא בחשבון. אלא צריך להסתדר ביניהם, ולעשות חשבונות צודקים. כמה מזה, כמה מזה, כמה מזה. אסור לבנות גוף האומה, במילים שלנו. יש פסקה, בורות. גוף הלאומיות ונשמתה. כלכלה, ביטחון, חברה, זה גוף הלאומיות. עבודת השם, זה נשמת הלאומיות. צריך שניהם? אי אפשר להחזיק מעמד, אדם, גוף בלי נשמה או נשמה בלי גוף. נשמה בלי גוף הוא מת. ומת הגלות זה מוות. יהודים בגלות לא מבינים את זה. וגם יהודים בארץ חילונים לא מבינים את זה. אז, פה זה התשובה אל הפנים של האומה. בזה מתחילים. גם אורות התורה פרק ב' אומר אותו דבר. לימוד תורה לשמה, לשמו של הקדוש ברוך הוא שרוצה שתהיה תורה בעולם. נכון. יש גם לימוד תורה לשמה בשביל עם ישראל. צריך בעם ישראל הרבה לומדי תורה. זה יותר נמוך, אבל זאת הדרך. עושה תשובה בשביל ריבונו של עולם, או בשביל להיות בתוך עם ישראל. זה הראשון. למה זה הראשון? משל של חז"ל. אתה רוצה להיפגש עם המלך, קודם תיפגש עם המלכה. זה לפני כן. זה יותר פשוט,
יותר קרוב, תגמור עם המלכה. תלך אל המלך. אתה רוצה להגיע לריבונו של עולם. אבל מי ריבונו של עולם? אפשר לדעת. החקר אלוקה תמצא. אבל אני יכול להיפגש עם השכינה. השכינה, הכוונה, האור אלוקי ששוכן באומה. מתוך דביקות באומה, בנשמת האומה, מגיעים לדביקות בשם. דביקות בשכינה, דביקות בקדוש ברוך הוא. ייחוד קודש הבריחו ושכינתו. אי אפשר להגיע לריבונו של עולם, אם לא, רק דרך עם ישראל. אז איך הגויים יגיעו? דרך עם ישראל. איפה זה כתוב? פסקה קודמת. כללות ההוויה. אבל הגויים הם לא אוהבים את עם ישראל, אז יש להם בעיה. ככה לא יגיעו לשם. אתה רוצה להיכנס לארמון? כן. אז אל תדפוק את הראש של הקירות. תיכנס דרך הפתח. זה הפתח. זה עם ישראל. דרך השכינה עולים, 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 עולים. ביקש משה רבינו מהקדוש ברוך הוא, זה על הפסוק, במה נפלינו אפליה. אני ועמך מגלל זה. ביקש מהקדוש ברוך הוא שלא תשרה שכינה באומות העולם. והקדוש ברוך הוא הסכים. קושיה, מה אכפת לו? מה, זה על חשבוננו? מה, יש כמות? אבל השכינה צריכה לשרות בנו, כשישרו שורה באומות העולם, כביכול, זה קטסטרופה. תראו מה זה נצרות, תראו מה זה אסלאם, תראו מה זה בודיזם. קטסטרופה הדברים האלה. חורבן המין האנושי. שטויות, תומה, וזה דבר רצח. זה נורא מה שקורה. זה רחמנות. אתם מוכנים? לא לשחק באש. אתם מוכנים להקשיב לנו? לנו יש מזור ותרופה, לא רק לנו, אלא לכל המין האנושי. בתורה, יש חלקים שבתורה לכל המין האנושי, יש חלקים רק לנו. שבמצוות זה נוח, כל המין האנושי. בספר תלורות, פרשת נוח, הדת האוניברסלית, יש רשימה. של למד א' מצוות בני נוח, יש יותר משבע, יש שבע שכבים איתה ועוד שלא חבים איתה. אנחנו נסביר. יום אחד, ביקש כומר להיפגש איתי, מחוץ לארץ. אמרתי לו, לא תודה, לא תודה. אמרתי לו, אני בעד היהודים. אני בעד מדינת ישראל. אני לוחם בעד מדינת ישראל. בואו ניפגש. זה נכון. כומר חשוב מאוד, גבוה. והביע דעה כל פעם, שהנה מדינת ישראל, פה הערבים זה לא בסדר, זה בסדר. נקרא גבוה, אמרו לו, תשתוק. אסור לך לדבר כך. וכל פעם שיש אירוע, מתלפים אליו, אומרים, אתה לא מתבטא בעניין. הלך למחנות השמדה, סביב, להוציא יהודים מקברי אחים ולהביא אותם מקבורה, עמל גדול. האב דיבוע. טוב. טוב, באמת, דיברתי איתו אדם, חסיד אומות העולם וזה. יום אחד אומר, אתה מוכן להיפגש עם חבר שלי, מנהל סמינר לכמרים. זה ראש ישיבה. אמרתי, אני סומך עליך. כן, כן. נפגשתי איתו.
שאלתי אותו, מה אתם לומדים שם? אורות הקודש. בעברית. הרי חייבים ללמוד עברית. כי התנ"ך, כידוע לכם, נכתב בעברית. באמת אורות הקודש. יש הרבה דברים שם, כלל, כלל, כלל אנשים. לומדים אורות הקודש. הבינו. אני לא יודע אם הם מבינים, לא מבינים. אני לא מבין כלום, אז איך הם מבינים? אלא זה ההבדל. אני לא מבין, ואני יודע שהם לא מבינים. אולי הם חושבים שהם מבינים. טוב. אם הם לא מבינים, זה בגלל שזה בעברית. בעברית אומרים, זה סינית. בצרפתית אומרים, כשלא מבין כלום, אומרים, זה עברית. אחד מסביר משהו לשני, מה זה זה. זה עברית בשבילי, לא מבין כלום. טוב, אז זה פה המפתח, וגם לנו. אנחנו מגיעים אל ריבונו של עולם דרך עם ישראל. ספר הכוזרי, חלק א', הכל על זה. אומר מלך הכוזר, אני רוצה להכיר את האל שלכם. תראה, עם ישראל ככה וככה וככה וככה. אני לא שואל אותך סיפורים על הסבא וסבתא שלך. אני שואל אותך על האל. יירגע, יירגע. אין דרך אחרת להגיע. אלא דרך עם ישראל. מתוך עם ישראל, אל ריבונו של עולם. עד כאן היום, ברוך השם, שזכינו לספר הזה, ולעוד ספרים. הכומר הזה, אמרתי, הוא אמר, כיוון שהוא כומר חשוב, תמיד מפגישים אותו עם אישים חשובים מאוד, שרים וכו' וכו'. אבל הוא אומר, אני לא סומך על כל האנשים האלה. אני רוצה להיפגש עם אנשים פשוטים מן העם, אז אני רוצה להיפגש איתך. זה התואר הכי עליון שאפשר לקבל. אנשים פשוטים מן העם. הרי למדנו, שמתוך העם, מגיעים על ריבונו של עולם כזה. טוב. תודה רבה.